שלום, קוראים לי רוני, והיום אני אלמד אתכם איך עושים צמיד ספיידר. צמיד ספיידר נראה כך. הנה עוד דוגמה שלו, ועוד דוגמה שלו כטבעת. ככה הוא נראה לי. אוקיי. הנה, שתראו את איך זה נראה. אוקיי, אנחנו צריכים את הלום, את המסרגה, סוגר וכמה גומיות בצבעים שונים. אז אמרנו שאנחנו צריכים גומיות, לום, סוגר ומסרגה. אני אזיז עכשיו את הדוגמאות קצת לצד, כדי שלא יפריע לנו. מאוד חשוב שהלום יהיה ישר. זהו. אוקיי, אנחנו מתחילים. אנחנו עושים כמו כל צמיד רגיל. מלבן. בין 1 ל-2. צד הקרוב ללחם אנחנו שמים פה. צד הרחוק פה. אנחנו מורידים. אנחנו נקים עוד גומיה. הדוגמה במקרה שלי, שמים אותה כמו ריבוע. לא שאחד יהיה פה, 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 ריבוע. כלמטה אנחנו מעלים מעלה, דום, למטה, מעל, למטה, מעל, ולמטה, מעל. ככה זה נראה. אנחנו שמים את זה בצורה כזאת. אנחנו שמים עוד גומיה. חשוב מאוד שגומיות תהיו טובות. זה לא סתם. אנחנו למטה, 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 למעלה, למטה, למעלה, ולמטה, למעלה. מורידים. אנחנו צריכים לפעמים להוריד קצת עם הידיים, כי עם המסרגה זה לא מספיק. ואם אנחנו רוצים לראות איך התמיד נראה כאילו על היד, אנחנו צריכים לפתוח את זה. איך אנחנו פותחים? זו השאלה. אנחנו לוקחים את הקטע הזה, שיש לי כמעט כל מסרגה. אנחנו תוקעים אותו בצורה כזאת שזה יהיה למעלה. ואנחנו מושכים את זה שיעשה סיבוב שלם. אנחנו עושים גם את שני הצדדים, ככה. לפעמים זה קצת קשה. וככה. הנה הצמיד.
לוקחים עוד גומייה. עודה. אנחנו לוקחים הלאה, למטה, מעלה, למטה, מעלה, עכשיו אני הפעם אקח חברות כזה. שכחתי להוריד. אוקיי, אנחנו לוקחים עוד. שמים כמו מפה. למטה למעלה. למטה למעלה. למטה למעלה. ולמטה למעלה. אוקיי, זה היה תרגיל קצר. כי ככה אני רוצה. רק מראה לכם, ואתם יכולים להמשיך את זה לצמיד, לשרשרת, לכל דבר. אני עכשיו עושה מחזיק מפתחות קטן. אנחנו לוקחים את הסוגר לאש. כזה. יש גם עוד סוג. שזה סוג C. אם מסתכלים דרכיו, רואים שהוא מטושטש. הנה. הנה. הוא מטושטש. והוא S. S? C. אוקיי. אני רוצה, כדאי מאוד להשתמש עם ה-S. כי זה יותר. אנחנו לוקחים את הצד הראשון, שזה חלק מה-S. אנחנו לוקחים כאילו רצועה אחת, ושמים שנייה. אפשר לעזר גם עם המסרגה. אני נעזרת עם המסרגה, הכי קל. שתיים. אנחנו לוקחים את ה-S הראשון. עושים צורה כזאת, לוקחים את ה-S. שמים את כולם. זה קשה כי זה עבה מאוד. זה הצד ראשון. לוקחים זה ושמים בעץ השני שאמור להיות. וככה זה מה שיצא לנו. תודה שצפיתם בסרטון שלי. נתראה בסרטון הבא. ביי!